לפני יותר מ-15 שנים יצא לי הזכות להכיר את אחד האנשים הכי מנשים שיש בארץ, גם כבן אדם וגם בתחום העיסוק והמומחיות שלו, ואני מתכוון לפרופסור יעקב בורנשטיין. הוא מומחה למילדות, גניקולוגיה, הוא יושב ראש החברה הישראלית לחקר ומניעת מחלות המועברות במגע מיני, הוא גם מרצה בכיר ומבוקש בארץ ובעולם, הוא גם מגיש ועורך את התוכנית רופא פרטי בתחנת הרדיו הצפונית 104.5 FM. מדי שנה בתוכנית שלו, עוד כשאני, גם מאז בתקופה שאני הייתי לצידו שם, עלה נושא של החיסון נגד נגיף הפפילומה על סדר היום. פרופסור יעקב בורנשטיין, ידידי, חברי, ערב טוב. ערב טוב, ותשמע, אחרי הקדמה כזאת, זה הזמן לפרוש, בסי. השמנת? מה שלומך, פרופסור בורנשטיין? בהתחשב בנסיבות, בסדר. עוד משהו שקצת מפריע לנו זה שבוועדת סל הבריאות האחרונה, ההחלטות שהתקבלו, הם לא כל כך לטובת הנושא הזה של חיסון, כפי שאמרת, הם לא אישרו אף חיסון השנה, שזה ממש לא בסדר. ואנחנו, אני במיוחד מדבר על החיסון נגד HPV, שזה חיסון למעשה נגד סרטן צוואר הרחם, אז הוועדה הזאת הלא מעוניינת במניעת סרטן או בטיפול בסרטן, אז פה יש להם הזדמנות, בכסף קטן אגב, לא גדול, לקדם גם את העניין של החיסון. זה מה שרצית? אני רק אסביר שהחיסון קיים בסל עד גיל 18, כבר די הרבה שנים, גם עקב פעילות שלנו, אבל רצינו אותו גם מגיל 18 עד 26, וזה הם לא אישרו השנה. וכנראה שהכספים האלה מיועדים, אתה יודע. תראה, הם אישרו... למישהו שצריך יותר. לא, אני אגיד לך, לא, זה ברור שזה עניין של תיעדוף. אתה הבנת למה התכוונת. כן, כן, אבל פה זה בכסף יחסית לא גדול, אפשר למנוע סרטן, לא רק להאריך חיים, הוועדה הזאת מאשרת כספים גדולים להאריך חיים בכמה חודשים, אני לא מזלזל בזה, אבל פה יש אפשרות בכסף לא גדול למנוע בכלל סרטן, למנוע את הסבל, ואנחנו מדברים על בנות ובנים בגילאים יחסית צעירים, הגידול של סרטן צוואר הרחם הוא מתפתח בגיל 38, יש גם גידולים בגברים, ואני חושב שזה היה צריך להיות ההפך, קודם כל צריך למנוע מהצעירים האלה לחלות. אני מסכים איתך לגמרי, אגב, כשאנחנו מדברים על צעירים, בתוך כל הקיצוצים, קיצצו עוד 14 מיליון שקל, שהיו מיועדים לעמותות וקבוצות תמיכה בנערים ונערות, שעדיין לא יצאו מהארון, נערים ונערות עם כוונות אובדניות, ומנעו עכשיו את הטיפול בנושא הזה גם, וחבל מאוד. צריך להשמיע את הביקורת הזאת, כי כל שנה כשמסיימת ועדת הבריאות את הדיונים, כולם מוחאים לכפיים, כמה היה לכם קשה להחליט והכל, אבל ההחלטות כאן הן כנראה מאוד מכוונות, אני לא יודע אם זה על ידי לוביסטים, או על ידי חברות תרופות, או כמו שאתה מרמז, אני מרמז על בעלי עניין. אג'נדות פוליטיות, גם נכון. לא ברור לי, אבל מה שלי ברור זה שלאנשים, וגם לגברים הצעירים נעשה עוול. אין לי ספק בכלל. בוא נחזור ברשותך לענייננו. מדי שנה מאובחנות יותר מ-250 ישראליות עם סרטן צוואר הרחם, ועוד אלפים עם גידולים סרטניים כתוצאה מנגיף הפפילומה. פרופסור בורנשטיין, אני אמרתי אלפים בלשון זכר עכשיו. כן. זה גם גברים? כן, אז זה אחת הנקודות שגם מתקשרות למה שאמרתי קודם. הווירוס הזה הוא פוגע גם בנשים וגם בגברים, וזה לא היה כל כך ברור. עד השנים האחרונות חשבנו שהנגיף הזה, נגיף הפפילומה, פוגע רק בנשים, גורם להם לסרטן צוואר הרחם, זה מה שכולם יודעים. אז כבר הנושא הזה שנגיף גורם, או וירוס גורם לסרטן, זה גם היה די חדשני, מי שגילה את זה קיבל פרס נובל, וכעבור זמן מה פותח החיסון. החיסון בהתחלה בכל המדינות קצת צלה, כי לא היה ברור אם זה חיסון בטוח, אבל היום אנחנו יודעים שזה חיסון בטוח ביותר. כל השמועות, איך אומרים, בעבר היו פייק ניוז, ובהחלט זה החיסון אחד הבטוחים ביותר בעולם. והחיסון הזה הוא גם יעיל בצורה בלתי רגילה, כי המחקרים שיוצאים עכשיו, אחרי שכבר החיסון הזה קיים בשוק 10-15 שנים, המחקרים מראים שהיעילות שלו היא הרבה יותר ממה שחשבו. הרבה יותר ממה שחשבו.
הוא מסוגל למה שנקרא למגר את הסרטן, ובאמת ארגון הבריאות העולמי יצא באיזשהו קריאה, איזושהי יוזמה שהצטרפו אליה כביכול כל הארצות בעולם, למגר או לסלק יותר נכון את סרטן צוואר הרחם ועוד סרטנים שהווירוס הזה גורם. עכשיו, בגברים הם לא רק מעבירים את הווירוס לנשים, זה העניין. גברים יש להם גם גידולים סרטניים, והכי בעייתי, לא תאמין, זה גידול בפה ובלוע. גידול בפה ובלוע. לא זה קשה לנחש איך הווירוס כן, מגיע לשם. ברור, בהחלט. עכשיו, אם אתה תסתכל על הסיפור של מייקל דאגלס, והוא חלה באמת בסרטן פה ולוע, והוא יצא בעיתון ואמר, חליתי בסרטן עקב מין אוראלי. ככה הוא כתב בעיתון. למזלנו, הוא עברי עם טיפול די אגרסיבי, אבל הצליח להבריא, אבל לא כולם מצליחים להבריא מהגידול הזה. הנשאית שכבר מאובחנת, צריכה להתחסן אם היא לא מחוסנת עדיין? זו שאלה מצוינת, כי התשובה היא כן. עכשיו, הרבה פונים אליי ואומרים, איך זה יכול להיות? אם מישהי למשל חלתה באדמת, היא לא צריכה לקבל שוב חיסון באדמת. אבל פה זה וירוס אחר לגמרי, כשהוא פוגע בך, אז אתה לא מתחסן נגדו, אין לך חיסון קבוע. זה וירוס רק של האור, הוא לא מפעיל את מערכת החיסון, ואתה יכול להידבק היום, להתרפא ולהידבק שוב מחר. וואו. אז לכן רק החיסון בזריקה, הוא מצליח למנוע את ההידבקות החוזרת, ולכן מי שנדבקה, ולא רק מי שנדבקה, מי שהווירוס הזה גרם לה כבר למצב טרום סרטני, או אפילו גידול ממאיר, כדאי שתתחסן. א', בחיסון הזה יש היום 9 זנים. החיסון בסל, מה שלא יהיה, למרות מה שאמרת קודם. החיסון ככה, אני אסביר. החיסון הוא בסל עד גיל 18, זאת אומרת, מקבלים אותו חינם, בבית ספר נותנים אותו מסודר בכיתות ח' לבנות ובנים כבר די הרבה שנים. זה מסודר. רק מה הבעיה במדינת ישראל? רק 50% מתחסנים. וזה שטות. אתה יודע, הדברים, אני תמיד אומר שדברים הכי טובים בעולם, הם מכינה. ה-50% שמתחסנים הם בגלל חוסר מודעות שלא מגיע לכלל? אלה שלא מתחסנים? כן. תראה, יש הרבה סיבות. חלק מפחדים עדיין מהחיסון, למרות שכבר שנים אנחנו... אני זוכר שאנחנו דיברנו על זה הרבה שנים בתוכנית שלך, זה הלך וחזר כל הזמן כדי לעשות, כדי להעלות את המודעות, זאת הייתה יוזמה שלך. אבל אם אתה אומר לי שהיום אנחנו... הצלחתי ב-50%, אני לא יודע מה זה אומר עליי, אבל... שאתה מוצלח. כן, יש... לא, תראה, זה מאוד בולט, כי חיסונים אחרים בבית ספר מגיעים למעל 90%, ישראל זה מדינה שמתחסנת, ודווקא החיסון הזה הוא תקוע ב-50%, יש גם איזה מין תקרת זכוכית כזאת, אנחנו... לא מצליחים לעבור את ה-50%, עם כל מה שאנחנו עושים, אז אמרתי, זה גם העניין של מודעות, שמפחדים מהחיסון, זה גם עניין של היחס של זוגות דתיים, זאת אומרת של הורים דתיים, הלא ההורים צריכים לאשר את החיסון. אז הורים דתיים לא אוהבים לתת חיסון בכיתה ח', שזה תחילת גיל ההתבגרות, חיסון נגד וירוס שמועבר ביחסי מין, כי הם אומרים, כל הדיון הזה ביחסי מין, ומה שעובר ביחסי מין, זה לא לעניין, וזה מעורר אצל הבנות והבנים, כל מיני יצרים רדומים. אז אתה יודע, יש מנהלי בתי ספר, במיוחד בירושלים. חבל שאותם הורים לא יודעים שהם כבר עברו את מה שהם כבר שכחו את מה שההורים עברו, אם אתה מבין למה אני מתכוון. תראה, הלו, זה צביעות, בוא אני אגיד לך ככה, הבנות האלה מקבלות חיסון נגד אדמת, אתה יודע למה מחסנים נגד אדמת? לא בגלל אדמת, זה מחלה מאוד קלה, אלא בגלל שהאדמת גורמת למומים בעובר, בהיריון, אז זאת אומרת, באותה כיתה הם נותנים להם חיסון נגד מומים בהיריון, אז ברור שנכנסים גם להיריון, אז גם מסבירים להם נכנסים להיריון, אז כל הסיפור הזה הוא קצת צביעות, אבל יש לי פתרון גם לזה, ביחד עם ועדת החיסונים, עצת למשרד הבריאות, הצלחנו להביא לכך שאפשר יהיה לתת החיסון כבר יותר מוקדם בגיל 9. עכשיו מה זה, קודם כל הוא יעיל עוד יותר בגיל 9. דבר שני, בגיל 9, איך אומרים, הרבנים אמרו לנו, בגיל 9 אנחנו מוכנים לתת את זה, כי אז לפני גיל ההתבגרות לא מדברים על סקס,
זה חיסון נגד סרטן והכל טוב. תראה, אולי אפשר להבין אותם, וגם העובדה שהחיסון הוא אפילו יותר יעיל בגיל 9, אז הוועדה הסכימה, ואני מקווה שבשנים הקרובות נעבור לחיסון בגיל 9. אז זאת אומרת, יש כל מיני סיבות למה בבית ספר לא מתחסנים, אבל אחד הפתרונות שאנחנו הצענו זה להתחסן מעל גיל 18, כי מסתבר שהחיסון הוא מאוד מאוד יעיל, מאוד מאוד יעיל, גם אחרי גיל 18, אז, וזה לא ידענו, חשבנו שזה רק בגיל צעיר, אז לכן היום כל אישה מעל גיל 18 מומלץ לה שתתחסן אם היא לא התחסנה, כן. רק מה, זה היה שנה, שנתיים בסל, והוציאו את זה. חבל מאוד. כפי שאמרנו, נתנו את זה כנראה, כן. את הכסף לדברים אחרים, זה הבעיה. ברשותך, פרופסור בורנשטיין, אני חוזר למערכת יחסים, שמערכת יחסים קבועה בין בני זוג. קבועה, אני מתכוון לזה שהם לא עושים שום דבר מהצד, יש להם בני זוג קבועים, חצי שנה, שנה, שנתיים, ארבע. והאישה נשאית של הנגיף. האם הבן זוג שלה, צריך ללכת להתחסן, והאם שימוש בקונדום מקנה הגנה בפני הנגיף? תראה, נגעת פה בבעיה, הבעיה עכשיו. כי כידוע לך, הבדיקות האלה של פאפסמיר, משטחים בצוואר הרחם, כבר לא עושים פאפסמיר, כבר בודקים את הווירוס, אנחנו יודעים היום ב-PCR לבדוק את הווירוס. ואז פתאום זוג כזה, כמו שאתה אומר, מונוגמי של שנים, פתאום האישה גילו לה את הווירוס. אז היא אומר, מתחילה לשאול שאלות, מאיפה זה בא לי, וגם מה להגיד לבן זוג? אז מאיפה זה בא לי? תראה, הווירוס הזה יודע לשבת שנים שקט ולא לתת שום סימן. אז יכול להיות שזה בא לה מזה קיום יחסים בגיל 16. או של הבן זוג זה היה בגיל 16. רק לגברים, זה מקור ההדבקה היחיד? כמובן, זה יכול להיות גם מהגבר. הגבר גם יכול להיות שהוא נדבק בגיל 16. גברים לא מצליחים להיפטר מהווירוס הזה כל כך. אז הם ממשיכים להדביק. עכשיו, מקור, זה יכול להיות שהיה עוד איזה הדבקה בזמן האחרון, אני לא נכנס לזה, כן. אבל כעיקרון זה לא שחייב להיות הדבקה בזמן האחרון. ההדבקה יכול להיות שהייתה מלפני הרבה הרבה שנים של אותה אישה או של הבן זוג שלה, והעצה, אגב, זה שהיא תודיע לבן זוג שלה שיש לה את הנגיף, כי בעבר, ואגב, בארצות הברית הם מתלבטים האם כשאישה מגלה שיש לה את הווירוס לספר לבן זוג או לא לספר לבן זוג. וההתלבטות היא מהכיוון של האם זה יעזור בכלל אם יספר לו, כי זה וירוס די נפוץ. אז התשובה היא כדאי לספר לו וכדאי שהוא יתחסן, כי כפי שאמרתי, בגברים יש גם מחלות עקב הווירוס הזה, אז כדאי שיתחסן, וכפי שאמרתי, גם אחרי גיל 18 זה יעיל להתחסן. אז משם זה בא, וכן כדאי להתקן וכדאי להתחסן. אז אנחנו נקרא מכאן ללכת כן להיבדק וכן להתחסן, ואין מה להחשוש, ואם פרופסור בורנשטיין אומר לכם ללכת להתחסן, בנות, גם גברים אם אתם צריכים, לכו להתחסן. מסכים איתי פרופסור בורנשטיין? שוב סיימת במחמאה, קשה להתראיין אצלך. תשמע, יש אנשים שאני תמיד יחמיא להם, אתה באיפשהו בראש הרשימה, כי אני מכיר אותך. שוב, זה הזמן לסיים. בהחלט. פרופסור בורנשטיין, סוף שבוע נעים, שבת שלום, אנחנו צריכים להיפגש לכוס קפה, אתה לא... מה? נכון? תמיד, בהחלט. אז אנחנו נדבר, אני אגיע למרכז וניפגש. תודה רבה. שמחתי לדבר איתך, פרופסור יעקב בורנשטיין, תודה רבה, סוף שבוע נעים, שבת שלום. ביי.